תחרות בינלאומית למדע וטכנולוגיה נערכת בימים אלה בחיפה, והיא מביאה אליה עשרות ילדים חכמים מכל רחבי העולם, משתתפים מתוכם 30 ישראלים שמביאים לכולנו המון גאווה. שלום לניר מנדל שמשתתף בתחרות, ולברוך בקלו, מנהל המרכז הטכנולוגי בחיפה. שלום וברכה. שלום רב. אז ברוך, ספר לנו מה עומד מאחורי היוזמה לתחרות. היוזמה לתחרות התחילה כמיזם של ליאור הקליש להביא בני נוער לארץ, לחבר חבר'ה מכל העולם לארץ ישראל, לעשייה שיש פה, לזה שאנחנו מדינת יזמות, לחבר את הבני נוער במה שמדבר אליהם לטכנולוגיה, ולהכיר את הארץ ולהפגיש ביניהם לבין תלמידי הארץ, ובצורה כזו ליצור את האינטראקציה. כן. כל זה לזכרה. כן, ועל מה באמת נבחנים? באיזה פרמטרים? נבחרו ילדים מבתי הספר בחיפה, וילדים מהעולם שהמליצו עליהם, בתי הספר שלהם, ובחנו את היכולת שלהם לקיים אינטראקציה, יזמות, יצירתיות, וחשוב לציין גם שכל המיזם הזה הוא גם בעזרת קרן שהוקמה לזכרה של שיר הצור, שנהרגה בפיגוע בארמון הנציב, פיגוע דריסה. וזו הדרך של המשפחה להנציח אותה. כן. ניר, אז ספר לנו איך באמת מתכוננים לתחרות של גאונים מכל העולם. מכינים אותנו מהבית ספר כבר מסוף שנה קודמת, הודיעו לנו על התחרות ואמרו לנו להתחיל על ההכנות והכל. ולפני שבועיים, שלוש, לפני שהתחרות התחילה, שכולנו כבר נפגשנו פה במרכז והכל, אמרו לנו, תתחילו לחשוב על רעיונות, מה אתם מתכננים לעשות, איך אתם מתכננים לפעול בתחרות. אז שכל קבוצה כבר התחילה לגבש רעיון בנושא מסוים לאיכות חיים בריאה פה בישראל ובכלל בעולם. ואחרי השבוע הראשון כבר נפגשנו עם הקבוצות שלנו, אז התחלנו לדבר בוואטסאפ ולעשות סיור מוחות ביחד, למצוא רעיונות. כן, הספקתם כבר לפגוש את הילדים משאר העולם? אתם מצליחים לתקשר איתם? כן, נפגשנו איתם ביום שלישי בערב פעם ראשונה, ולאחר מכן ביום חמישי בירושלים היינו איתם שלושה ימים שם, שכולם מאוד חברותיים, התגבשנו מאוד, זה כמו קבוצה אחת מגובשת מאוד, כיף עם כולם וקל מאוד. נשמע מקסים. ניר וברוך, נאחל לכם המון בהצלחה בתחרות, אנחנו נמשיך לעקוב ולעודד. תודה רבה, תודה רבה לכם. המון הצלחה גם לילדים שנהנים פה מהמרכז הטכנולוגי בחיפה עם מיטב המכונות והשכלולים, זה מרכז ייחודי בארץ, והם יכולים כאן לנצל את כל היצירתיות שלהם והפוטנציאל שלהם, זה מרכז שמשמש את כל בתי הספר באזור ללימודי והתנסות בתחומים האלה. כן, בהחלט גאווה, תודה רבה לכם ובהצלחה. תודה רבה וערב טוב. בהצלחה לתלמידים. תודה.